היום ביום ההילולה של הארי הקדוש, וכותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי בספר דעת ותבונה, שהסיבה שהארי ז"ל התגלה היא בגלל שהקדוש ברוך הוא ראה שהעולם נתקן הרבה מאוד מאז מתן תורה, מאז יציאת מצרים, ולכן הוא ראה שהעולם בשל לקבל את האור הגדול הזה, הוא שלח את רבנו הארי. וזה במבט ראשון נראה קצת מופלא. הדור ההוא זה היה הדור של גירוש ספרד, גירוש פורטוגל. עם ישראל היה חבול מאוד באותם ימים. נראה כאילו שעת משבר גדולה. ובאמת זה מבט חיצוני. אבל גם מי שהיה מסתכל על שנת יציאת מצרים, היה נראה משבר גדול מאוד. 4/5 מעם ישראל נאבדות, גזרות קשות על ידי פרעה בשנה, שנת יציאת מצרים. אבל זה הייתה שנת יציאת מצרים, כמו לידה. מבחוץ זה נראה רע, מבפנים זה התהליך של הלידה, של אולי צירה לידה, אבל באמת בסוף נולד תינוק. וכך היה גם כן באותם ימים, באותה שעה. ואם זה מה שהיה לפני כ-500 שנה, מה נאמר בימינו? בשנה הזאת, שזה נראה מבחוץ כדבר עליי הכי כואב, אבל זה לא כאב של חלילה כסיסה, אלא כאב של לידה. אנחנו נמצאים בתוך לידה, בתוך ביטחון גדול, שעוד מעט בן בא לנו, שמחה גדולה, אמן ואמן.